מהם היתרונות של השתלת כליה מתורם חי? בתרומה מתורם חי לתרומת כליה יש כמה וכמה יתרונות. קודם כל, התרומה היא נעשית באופן מיידי, מוצאת מגופו של התורם, ומיד נכנסת לגופו של הנתרם. היא לא מחכה הרבה מאוד שעות בצידנית עם קרח, ויש לכך יתרונות שבאים לביטוי בפעילות המיידית של הכליה לאחר ההשתלה. כמו כן, אם למקבל, לנתרם, יש בעיה עם נוגדנים גבוהים בדם, יש אפשרות של הכנה מיוחדת, הכנה תרופתית של הגוף שלו במשך בין שבוע לשבועיים לפני התרומה, שאפשר להכין אותו ולתכנן את הניתוח של ההשתלה. כמובן שהניתוחים האלה שמתוכננים ומתואמים מראש הם בוודאי תמיד יותר מוצלחים מהניתוחים שבאים בלילה או בבוקר ופתאום קוראים דחוף לחולה לעבור השתלה, והניתוחים האלה הם מקצרים את התור להשתלה בסופו של דבר מהרשימה מהתורמים נפטרים, מהרשימה הארצית של המרכז להשתלות, ולכן כל תרומה מתורם חי היא בהחלט מבורכת. יתרון נוסף לתרומה מתורם חי היא בעצם שהתרומה הזאת מקצרת את התור של הרשימה הארצית של מרכז להשתלות, התור והרשימה לכליה מתורם נפטר. תרומה מתורם חי ניתן לעשות גם לפני דיאליזה, לעומת תרומה מנפטר שאפשר להיכנס לרשימה רק לאחר שהחולה התחיל בטיפולי דיאליזה, וזה עוד יתרון שאנשים יכולים לחסוך מעצמם בכלל את הכניסה לטיפול של הדיאליזה, אם באמת יש להם תורם חי מתאים.